אהלן, מה המצב בני אנוש? בנות אנוש? מה המצב צבים? מה המצב צבות? הכל בסדר? הולכים על שתיים, הולכים על שלוש, הולכים על ארבע, הולכים על חמש, הולכים על מה נשמע, מה שלומך? אוי, יקה גדילה. בקלז'אן. אתם יודעים מה זה בקלז'אן? בקלז'אן זה מילה מגניבה. היא אומרת חציל. זוכרים שהייתה לי תקופת החציל? עשיתי ברור איך אומרים את זה ברוסית, זה בקלה ז'אן. בקלה ז'אן. ככה אומרים חציל ברוסית. מעניין, למה מתכוונים שאומרים בקלה ז'אן ברוסית? זה בטח לא החציל הים תיכוני שאנחנו חושבים עליו. אוי. בכל אופן, רציתי לומר לכם, תודה למי שבא אתמול למועדון הסמטה. אני מבשל פה עוד כמה דברים. הייתה הופעה, מה זה מגניבה? ניגנתי שני קטעים על הגיטרה החשמלית, למרות שהיא זקוקה לסאונד יותר של רבע נפח, אולי עם מטרים 0.12, 0.13, אולי לשים את הגיטרה בדרופ, למרות שזה לא נהוג בג'אז לעשות את זה. אבל היה פשוט תענוג. ואז חשבתי לעצמי, ג'ומביאל, וג'ומביאל אמר לי, מה? מה אתה לוקח? מה דעתך להמשיך להופיע בכיוון הזה גם? שיהיה לך בעצם שתי הופעות. הופעה אחת, זה הופעה שאני עושה עם ההרכב, ואנחנו מנגנים את יום העצמאות, ואת הרימון התפוצץ, ומנגנים בלוזים של סטיבי ושל רובין פורד וכל החבר'ה. הופעה השנייה זה שאני לא ממש שר, אני רק מנגן. וזו הופעה ממש ממש מגניבה, חוץ מזה, יום שני הבא, אם ירצה השם, א' י' ה', פסיק מעל בין היוד להי, אני מקווה לעלות לשידור ולשדר כמה שירים יפים שאני אוהב בשש או בשבע בערב. באמת שאני חושב, אולי פשוט אני אשים קישור בפייסבוק שלי, אני אעשה איזשהו לה ויהיה קישור, תוכלו להיכנס ולשמוע את השידור, ואני חושב שזה יהיה מגניב, אני חושב שזה יהיה נחמד. דבר שלישי, אני מדבר שם איזה בחור, קוראים לו סי, שזה בכלל מעניין למה קוראים לו ככה, אבל אני צריך קודם כל לשאול אותו אם הוא מרשה לי לספר את זה. בכל אופן, מה אומר לי הבחור? הוא אומר לי, תשמע, ג'ומביאל. אני אומר לו, מה? תשמע, מדי פעם אני שומע את אני שומע את הלייב שלך, ואני ממש נשאר להקשיב לכל הלייב שלך. אז אני אומר לו, בן אדם, בקלז'אן, למה אתה לא משאיר? למה אתה לא משאיר טביעות אצבע? למה אתה לא משאיר איזושהי איזה כתובת על הקיר? הייתי פה, סי היה פה. אתה לעצמו, תשיר. אתם שומעים את הלייבים, תשירו. תשירו, שנראה מי צופה. כל פעם אני מרגיש שאני מדבר לעצמי. למרות שזה לא נכון שאני מדבר לעצמי. אני מדבר לעצמו. מה נסגר, אני אומר, מה נסגר, מה נפתח, מה נסגר עם האות. אתם זוכרים את האות שהיה, מה נסגר אצל זה שהיה סוגר צנצנות, סוגר דלתות, ואז נשמע מה נפתח. אתם זוכרים את הלייב לפני האחרון. חוץ לזה שאני מעלה, הרבה מהלייבים אני מעלה ליוטיוב, יש לי ערוץ יוטיוב, אני מעלה לשם את כל הלייבים, לא את כולם, את הרוב, אז זה בכלל מגניב, אולי גם את זה אני אעלה, מה שנקרא, אויה, אז שיהיה לכם ערב טוב, תשמחו בחיים, תשמרו על עצמכם, שיהיה לכם חורף חם ונעים, תאכלו הרבה מרק עוף, זה טוב למערכת החיסונית, ותשתו מיץ לימון, אויה.